לי, תזמיני הפעם גם את הפנים. אמא, גם המים. מה? אתם לא נושכים. בטוחה שזה רעיון טוב? הם יהרסו לנו את הבית. בסדר, אמא, אזמין את כולם. אז קדימה, תסתרסי כבר 7:30 בבוקר. כבר 7:30? וואה, אני חייב לזוז. כבר מאוחר, מה קורה עם הפנים? אני הולכת לרדת אותם. שי! רועי! שי ורועי, שי ורועי, האחים הגדולים של מיכל. מה לעשות, כמו כל אחים גדולים לאחות קטנה במשפחה, גם הם כל הזמן מעצים מציקים למיכל. מעצבנים אותה, מקניטים אותה, ובעיקר צוחקים עליה שהיא אוהבת לדבר עם בובות. יותר נכון, עם בובת הטול שלה. טרול קסום ופרוותי במיוחד, שלא היא בחרה את השם הכי מיוחד, מוטן. שי ורועי, שי ורועי, אתם יכולים להתחיל לעצמן את מיכל. גדולה מאוד. אבל מיכל הקטנה שלנו מתרגשת כפליים.
כי בבית הספר, בכיתה שלה, יש ילד שהיא מאוד אוהבת.